כל כלי התקשורת שמגויסים איתכם, הצבא שלכם בחוץ. אתם פה מיעוט, הרי גם בציבור אתם במיעוט גדול. אתם שופרים את דמו של ראש הממשלה על בסיס יומי, מסיתים ברמות שאני אומר לכם שאם הוא היה יוצא לחוב היו יורים בו. אתה יודע, אתה יודע, הרי אף אחד פה לא מגיע לקצה אצבע של היכולות שלו. אתם יודעים את האמת, אתם אדוני הארץ, אתם מעל החוק, זה לא חשוב שיש בחירות. אתה יודע, כבר אמר מי שאמר, מי שהולך עם חמאה על הראש שלא יצא לשמש. אני מציע לך, באמת, אתה, באופן אישי, עזוב את האחרים, אתה אל תדבר אף פעם על נושא של ערכים, אל תדבר אף פעם על נושא של אנשים שעברו על החוק, אתה אל תדבר, תן לאחרים, עזוב. למה אתה מגחיך את עצמך ואת החוק? נגמרו הקלמנטינות, נגמר הסיפור הזה כבר. החברות הן לא רק של יש עתיד, לא רק של לפיד ויוגב. אני חושב שאתה חצוף ואז מצח שאתה קורא לראש הממשלה נוכל. אתה יודע, אתה כל פעם מחזק לי את הביטחון בקדוש ברוך הוא. אתה מחזק לי את האמונה בגלל שאם אתה היית סגן ראש המוסד, אני בטוח שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. הוא אמר, ראש הממשלה חושב שהוא מבין הכל. בוא נסכם דבר אחד, הוא מבין יותר מכולכם. בכל נושא. זה בוא נסכם. רוב העשירים במדינת ישראל שנהנים עם היאכטות, עם המרצדסים, זה אנשים שמוצאים שמאל. אני כל בוקר מתפלל. אני בלי כיפה. אני מתפלל שמעולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לי לעשות קידוש שם שמיים. אתה משווה 2500 שנה היהודים נכנסו לכבשן האש כדי להתפלל, איך אתה משווה בין תפילה לבין הבדלה? ומה שמטריף אותי שאתם נהנים בכל ההישגים שראש הממשלה מביא, לא אנחנו, לא שיירות הפיתוח העניים, אתם אדוני הארץ העשירים עם היאכטות, המרצדסים, הנסיעות לחול, אתם נהנים בהכל, אוכלים קוויאר כל היום ומתלוננים ומכפישים את מי? מי שבעצם מייצר לכם את המציאות הזאת, שתוכלו לאכול את זה. וזה מה שמוציא אותי מדעתי, השנאה שלכם. רוב החברות במדינת ישראל הן חברות בכלל שעוסקות בנושאים חברתיים. מקווה ישראל, פנימיה. לא נראה לך יותר סביר שבפנימיה הזאת, בבורד שלה, תישב אמא, עקרת בית, אחת לפחות, שיש לה 7-8 ילדים, שחלקם למדו בפנימיה, מה נראה לך, שהיא תועיל יותר לפנימיה, או איזה 4 רואי חשבון צפונבונים מצפון תל אביב, שראו פנימיה רק בסרטים? שואל אותך, האם האישה הזאת לא תבוא, ותיכנס לחדרים, תבדוק את הניקיון, את האוכל של הילדים, ותבוא, תגיד למנהלים בשפה שלה, הפשוטה, חבר'ה, למה נותנים להם ככה וככה בבוקר? למה לא מחפשים להם את הסדינים? לא, מה פתאום, היא לא ראויה. היא צריכה לנקות את הפנימיה. אז עכשיו אתה בא כל יום פה, מכפיש, ומשקר במצח נחושה, בלי לדעת אפילו את הפודים. לא, הוא לא מכפיש את הציבור. אתה מדבר שוט ומשקר פה כל ערב. בזק באותם שנים, הרוויחה מיליארדים. כל ערב יושב כאן, משקר כל ערב. מהרווחים בשוק הפנים של פרשת הממשלה. אז למה אתה משקר? זה שוק שקבין היחיד. מדבר לבד. אתה לא מבין על מה אתה מדבר. אתה לא מבין.